שלום, פרשת השבוע פרשת כי תבוא. התורה פותחת בשני ציוויים. מצד אחד מצוות ביקורים, אדם שיורד לתוך שדהו רואה רימון שביקר, תאנה שביקרה, יש לו מצווה לסמן את אותם פירות, להעלות אותם לבית המקדש ולתת לכהן כאחד מכ"ד מתנות כהונה. מצווה שנייה זוהי מצוות וידוי מעשרות. בשנה הרביעית ובשנה השביעית לשמיטה, אדם עולה לבית המקדש ומתוודה שהוא באמת אכן נתן את המעשרות, וגם לתתיו, ללוי, לגר, ליתום ולאלמנה, ככל מצוותך אשר ציוויתני. בעצם, גם ביקורים וגם וידוי מעשרות נראה שיש מחנה משותף בין שניהם. אדם קיבל את השפע מהקדוש ברוך הוא, והוא מעביר את השפע או לכהן, או ללוי, לגר, ליתום ולאלמנה. אדם כזה מתאים מאוד שהוא יתוודה ויודה לקדוש ברוך הוא בבית המקדש. כל כך מעניין שהברכה של ברכת כהנים מברכים כל יום, הם גם כן, הכהנים מקבלים את הברכה מהקדוש ברוך הוא ומעבירים אותה הלאה, הם משמשים כצינורות. והסיומת של ברכת כהנים, כל יום שהכהן מברך את עם ישראל באהבה, הסיומת זה אותה סיומת של אותו אחד שמתוודה על המעשרות. ריבונו של עולם, עשינו מה שגזרת עלינו. אף אתה עשה עמנו כמו שהבטחתנו. השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל, ואת האדמה אשר נתת לנו כאשר נשבעת לאבותינו, ארץ זבת חלב ודבש. קיבלת שפע, קיבלת ברכה, תעביר אותה הלאה. ברך כדי שתתברך. שבת שלום.